הוא רק הגיע ובמירוץ סי, כבש אותו. יום לפני הבחירות ידעתי להגיד 52-48. אני הופתעתי מתוצאות הבחירות. מספרית באמת היינו אמורים לנצח. תוצאה ביד, סביבות 6 בערב, כבר ידעתי שבין 52-54%. אבי גבאי ניצח את אמיר פרץ, אחד ממנהיגיה הפופולריים של המפלגה, ואולי שועל הקרבות החריף ביותר שלה. לטכנולוגיה מתברר, היה חלק משמעותי בניצחון הזה. היוטיוב נולד ממסעות בחירות, פייסבוק נולד ממסעות בחירות, טכנולוגיה היא תמיד תומכת במסעות בחירות. פה המרכז לטכנולוגיה היה סביב הסמארטפונים. קצת לפני הסיבוב הראשון של הבחירות, פרש מן המרוץ אמירם לוין וחבר לאבי גבאי. מלבד אנשי המטה שלו, הוא גם הביא את פוליפון. היה לו מטה מאורגן, העניין של הטלפונים עבד בשיטות מיושנות. מה שפוליפון עושה היא מאפשרת לחבר את הפעילים, את המתנדבים, כולם למערכת אחת. איך בנוי מטה ישן? הוא בנוי בצורת כוכב. כלומר, יש מרכז, יש מטה, ואז יש שרי אלפים, שרי מאות, שרי עשרות. מטה מודרני הוא מטה בצורה של רשת. רוב הפעילות הפוליטית היא קורית בשטח, ובשביל לתמוך בדבר הזה אתה צריך טכנולוגיה. אז איך זה עבד? עכשיו אני פותח לך כרטיס כפעיל חדש. יואב קרקובסקי, ראש מטה הבחירות החליט למי אתה הולך להתקשר. האיש ענה לך. כן. נפתח לך עכשיו שאלון שבו אתה יכול למלא את הפרטים. ביום הבחירות, נגיד לי אישית, שהיו 70 איש שהם אנשים שאני מכיר ופקדתי לאורך השנים. עכשיו יש לי רשימה כזאת ואני כל פעם שמישהו מצביע הוא יורד לי מהרשימה. ואני בוואטסאפ, אני תוך כדי יום הבחירות כותב לנו, כבר באת להצביע, לא באת להצביע, כן באת להצביע. למטה פרץ היו טכנולוגיות ואפילו מתקדמות, אבל בסוף היום פעילי המטה התנהלו עם רשימות על רשימות מודפסות עם עת ונייר. תראה, אנחנו עבדנו עם רשימות של מתפקדים, אנחנו עבדנו בצורה מאוד מסודרת, בצורה שיטתית. חט, פעיל במטה של אמיר פרץ אומר, המטה של גבאי עבדו עם אפליקציה שמאפשרת לעשות שיחות טלפון, אנחנו עבדנו בשיטות של הניירת משנות ה-90. משהו לא עבד ביום הבחירות, אפשר לנצח עם דף ועת, אבל טכנולוגיה משכללת את העבודה. פעילים במטה פרץ דיווחו ביום הבחירות ואחריו על כשלים לא מעטים בארגון יום הבחירות. במטה פרץ מודים, הייתה בעיה בטכנולוגיה. לא קיימת מערכת מתוחכמת ומורכבת יותר ממערכת קבלת ההחלטות של תוכנת הניהול שבה עבד המטה. לצערנו, תקלות מסוימות בסיבוב הראשון מנעו מהמערכת להיות מיטבית בסיבוב הזה, וזו הסיבה היחידה שבגינה אמיר פרץ לא חצה את רף 40% כבר בסיבוב הראשון. אז מתברר שזה לא רק לא עבד בסיבוב הראשון, אלא גם בשני זה כשל. בינתיים, מי שלקח אחריות בצעד נדיר הוא מנהל הקמפיין, שמולי כהן. הוא כתב בפייסבוק, כמנהל הקמפיין שלו, האסטרטג שלו, ומי שהיה גם האחראי לתוכנית הארגונית, האחריות על ההפסד, כולה שלי. במערכת הבחירות האחרונה, הליכוד ובנימין נתניהו קיימו קמפיין מתחת לרדאר התקשורתי, הודעות אס-אמס שהגיעו למכשירי הטלפון רק לקהל הבוחרים הפוטנציאלי שלהם, וכך הצליחו להמריץ בוחרים לנהור לקלפיות. שלטון הימין בסכנה. המצביעים הערבים מאים בכמויות אדירות לקלפי. אני חושב שבבחירות כלליות אנחנו נצטרך לעשות שימוש בטכנולוגיה ברמה אחרת, כלומר נדרש דברים אחרים. גם סיס... כן, זה קשה להגיד, גם יש בחירות שרוצים לנצח, אז תשאיר לי משהו לאחר כך. האם יצליח גבאי להפוך את טכנולוגיית הניצחון שלו במפלגת העבודה לניצחון על הליכוד ויש עתיד? המבחן הגדול עוד לפניו.